הוא שחקן קבוע בכתבי הקודש ובמסורת היהודית, סמל של שפע ופרנסה והמזון העיקרי במקרא, הלחם. למה דווקא הוא? הכל מתחיל בחיטה. חג השבועות או חג הקציר הוא הזדמנות מצוינת לספר את סיפורו של הדגן שמקורו ממש פה. אזור ארץ ישראל התברך בחיטה, שהיא גם הגידול השני הנפוץ ביותר בעולם. בזכותו התמקמו כאן קהילות אנושיות כבר בתקופה הנאוליתית, כ10,000 שנים לפני הספירה. הם אלה שגידלו פה חיטה למאכל והשתתפו במהפכה החקלאית. גרעיני שעורת הבר מגלגל הם עדות מזמן אמת לראשית החקלאות באזור. כן, זרעים אמיתיים בני 11,000 שנה, מן התקופה שבה אבות אבותינו כבר זרעו וקצרו. זה מוצג נדיר במוזיאון ובכלל, שישתמר בזכות שריפה וגם בזכות האקלים היבש. ביחד עם קערת השחיקה מחורבת מנחה שבעמק הירדן, הם העדויות הראשונות בעולם לתחילת המהפכה החקלאית. המגל היה החידוש הטכנולוגי של התקופה. 3 להבי צור שחוברו אל ידית מעוקלת, עשויה קרן יעל, בדבק שנרקח משרף וקולגן, ומחזיקים מעמד ביחד כבר 9,000 שנה. חג השבועות ובמרכזו הקציר חל בתום ספירת העומר, כמו שניתן לראות בלוח ספירת העומר מפולין משנת 1924. 49 ימים מבדילים בין תחילת קציר השעורה לקציר החיטה, ימים שמבטאים ציפייה ותקווה ליבול פורה. ומה קורה כשהיבול דל? בצלחת חרסינה מאותרת בזהב שנוצרה בעשור הראשון של המאה ה-20 בווינה, נושאת רות המואביה צרור אלומות חיטה. רות המואביה, גיורת, ענייה, יוצאת בלית ברירה ללקט שיבולים אחרי הקוצרים, ומסיימת כאימה של מלכות דוד. גם בראשית ימיה של ההתיישבות הציונית בארץ, החיטה והלחם זוכים ליחס מיוחד ומקבלים משמעות סמלית. יצירתו של נחום גוטמן, נושאת האלומות, משנת 1926, היא ביטוי מצוין לאידיאולוגיה של אסכולת ארץ ישראל. הקבוצה התמקדה בעיקר בציור ארץ ישראל, נופיה ואנשיה. השתמשה בצבעים עזים ובאור הבוהק של הארץ. במרכז הציור הזה, אישה ערבייה נושאת על ראשה אלומות חיטה. אמרנו, הדגן הנפוץ באזור. החיטה בארץ ישראל סימנה את תחילת המהפכה החקלאית, חיברה בין בועז לרות המואביה, והייתה לסמל לעבודת האדמה ולחידוש ההתיישבות. זה נותן משמעות אחרת לביטוי אם אין קמח אין תורה, לא?